הפתרון הזה יעזור לכם לחסוך המון כסף בלאביבל. בואו תסתכלו. נתקעתם בבעיה בלאביבל, משהו פה לא עובד לכם, אתם מדברים עם הצ'אט, מדברים, הצ'אט של לאביבל לא פותר לכם את הבעיה. מה אנחנו עושים? הולכים לצ'אט GPT, כותבים לו את הבעיה עם הקוד שבתוכו נמצא הבעיה, אני בעצם אומר לו, בניתי כלי בלאביבל והוא תקוע כבר עם אותה בעיה הרבה זמן, ננסה לתקן וזה לא עובד, והנה כל הקוד שביקשתי מלאביבל שיוציא לי את הקוד בעצמו, העתקתי את הכל והעתקתי את כל השיחות שהיו לי שקשורות לבעיה הזאת, ואז הוא נתן לי את הפתרון בעצמו. הנה הפתרון ב3 שלבים, העתקתי את זה ללאביבל, אני כתבתי לו, זה הפתרון שאני מציע לך, מה אתה אומר על זה? אז הוא אמר לי, הניתוח שלך מדויק לחלוטין, הפתרון שלך מצוין, והנה כל הסיבות למה זה מצוין, ויאללה בוא נתחיל בתהליך. וזהו, ככה הצלחתי לפתור את הבעיה, וגם לחסוך הרבה מאוד כסף. בהצלחה.